תודה רוני. אני שמח שההרצאה הזאת מתחברת להרצאה הקודמת שהייתה פה, אני חושב של איתי, שהוא דיבר באמת על חומר שהוא לקח והיה בו משהו שונה. המציאות היא שבאמת אנחנו רואים לא רק בחומרים שמתחזים לתוצפי תזונה, שזה המקרה של איתי, אלא אני רוצה להציג לכם פה חומרים פיראטיים, חומרים לא חוקיים, שיש להם גם תוויות, הם מוטבים, רשום עליהם סוג מסוים של סטרואיד אנבולי או חומר אנבולי או חומר מרזה, ובפועל מה שאנחנו רואים בבדיקת מעבדה, אנחנו רואים חומר אחר. אני רוצה להציג לכם קצת על כמה תופעה נפוצה בקרב מדגם של חומרים שאנחנו תפסנו. זה בעצם מהווה סנאפשוט לגבי שוק החומרים האנבוליים הישראלים. וגם אני אראה לכם קצת על השוק הזה, זאת אומרת, מאיפה בעיקר באים החומרים, מה אנחנו חושדים לגבי אופן הייצור שלהם, ומה ההשלכות המשמעותיות של הדבר הזה. אולי בסוף אני גם אראה לכם למה אנחנו זקוקים באמת נואשות לחוק סטרואידים יהודי, שטפל לא רק בנושא הפלילי, אלא גם בנושא של איכות החומרים. אז אנחנו רצינו לבדוק את זה בפועל, במעבדה. באמת רצינו לראות מה איכות החומרים האנבוליים הלא חוקיים שנתפסים בעצם פה בישראל, על ידי המשטרה, על ידי המחס. אז לקחנו מדגם יחסית גדול, מדגם של 113 חומרים. כמו שאמרתי, רובם נתפסו בפעילות משותפת שלנו עם המשטרה, או עם החבר'ה של המחס, דני עזרא, תכף ייתן לכם הרצאה מאלפת על הנושא הזה. ובעצם כל התפיסות האלה הוכנסו למערכת שלנו של האגף, עם תוצאות מעבדה, והתחלנו לבדוק התאמות. ומה גילינו למעשה? קודם כל, כמעט 40% מהחומרים האנבוליים שאנחנו תפסנו, היו בין התאמות בין החומר הפעיל לבין החומר בעצם שדווח עליו, על האריזה, על התווית. כמובן שהנתון הזה, אם היה מדובר בתרופות רגילות או בחומרים מאושרים, הנתון הזה היה בלתי אפשרי שהוא יתקיים. 40% זה מראה על רמת, בוא נגיד, ייצור עלובה, ועל איכות חומרים באמת באמת עלוב. ואלו בעצם החומרים שמוזרקים על ידי בעיקר בדי בילדרס, בעיקר מפתחי הגוף בישראל. 20 מתוך 44 חומרים האלה, בכלל היה חומר אחר לחלוטין, זאת אומרת, אם היה כתוב נרח טסטוסטרון פרופיונט, היה בהם מתן דיאנון. אלו חומרים שונים, אומנם השפעות יחסית דומות, אבל כפי שאתם יודעים, ברוקחות, לכל חומר יש את משך הפעילות שלו, יש את התכונות שלו, ולזה יש משמעות. 8 חומרים היה אסטר שונה, אסטר זה בעצם אותו מרכיב שמתחבר לטסטוסטרון ונותן לו את התכונות הרוקחיות שלו. בשני המוצרים בכלל לא היה חומר פעיל כלל. כלומר, החבר'ה האלה לעתים רוכשים את החומרים האלה מספקים שעובדים עליהם, כן? הם למעשה נותנים להם חומר לא קיים, חומר להזרקה בכלל. אתן לכם כמה דוגמאות, כן? למשל, סוסטנון שתפסנו, אמור להיות בו חומר אנבולי, סטרואיד אנבולי שנקרא ננדרולון, מצאנו בו טסטוסטרון אחר. כאן זה מקרה ממש קיצוני, יש חומר שנקרא קלנבוטרול, שהוא מאוד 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 נפוץ לאחרונה, יש לו תכונות מאוד מאוד טובות אני אגיד מרכאות שורף שומנים, חומר שמסייע בעצם בהפחתת משקל. אנחנו מצאנו באריזה שהיה אמור להיות בקלנבוטרול, מצאנו בכלל סטרואיד אנבולי. ופה אנחנו רואים ננדרולון דקנואט של חברת אפקס, לא בזה חומר פעיל בכלל. תראו, מי שעוסק בשוק הפיראטי, בדרך כלל יודע מי הם היצרנים שהוא מעוניין לקנות בהם את הסחורה. וחלק מהיצרנים האלה ממש מפורסמים. אני חייב להגיד, יש יצרנים למשל כמו בלקן, כמו לג'נד, ליון. היצרנים האלה מופיעים תכוף בתפיסות שלנו. כלומר, אותם משתמשים פונים אליהם כל הזמן, בתפיסה כאילו שמדובר בעצם בחומרים איכותיים. אך למעשה,
אנחנו רואים שגם אותם יצרנים פיראטיים, יצרנים כוכבים פיראטיים, כן, גם מחזיקים בחומרים מזויפים. שוב, רוני כבר דיבר בעצם על תנאי ייצור, כן, אנחנו, למה בעצם החומרים האלה לא איכותיים? מכיוון שהם מיוצרים כמובן מעבדות פיראטיות, וחלקן בייצור מקומי. למשל, מה שאתם רואים פה, הפירמה הזאת, אופיוקס פארמה, זה משהו מקומי. כי הרי אין משהו שמקנה יותר ביטחון לאדם, כשהוא הולך למישהו אחר ישראלי ואומר לו, יש לי חומר מצוין בשבילך. זה דווקא בסדר, מישהו בחדר כושר מוכר לך שתצרוך ממנו את החומרים. אותם חבר'ה פשוט מזמינים אולי חומר מחול, ובעצם אורזים אותו בשיטות לא סטריליות בביתם. ואנחנו רואים את זה תחוף בתפיסות שהשתתפנו בהן ביחד עם המשטרה. אנחנו רואים מעבדות פיראטיות בתוך חדרים, בסלון, לעתים בשירותים, מכל הבא ליד. בדיקות המעבדה לעתים מראות כמויות מאוד גדולות של חומרים בתוך הבקבוקים האלה. אני רק רוצה שתראו שאולי אחד מהחומרים האלה הוא החומר הפעיל המוצר בפועל. כל השאר הם כנראה מזהמים. טוב, בואו נדבר קצת על השוק, למה, מאיפה מגיעים אותם חומרים באיכות נמוכה. אז אנחנו לקחנו את כל התפיסות שהיו לנו, וביחד עם דוקטור חגית בוני שידע בכל, כמעט, אנחנו פשוט בדקנו את המקור של התפיסות. אין דברים שהמכס כמובן סיפק או ידע, או מתחקורים שנעשו בעצם לחשודים. והגענו לנתונים יחסית מעניינים שנותנים באמת תמונה לאיך השוק הישראלי של סטרואידים אנבוליים ושל חומרים אנבוליים בכלל נראה. קודם כל, כפי שאתם רואים, מקום ראשון בולגריה. אנחנו נוטים לחשוב שרוב החומרים מגיעים מסין, ישירות מסין לפה, אבל המציאות היא שיש כאן איזושהי נטייה לפנות דווקא למזרח אירופה כספקים. ואנחנו לא יודעים אם זה קשור לשפה או למסורת של חומרים אנבוליים באותם מקומות, אבל כך זה. ירדן כמובן הוא מקור שני, ואתם יודעים למה ירדן? יש לנו גבול עם ירדן, והרבה מאוד סחורה נתפסת על ידי המכס בגשר אלנבי, או בנער הירדן. זה בעצם מקור להברחת חומרים. אנחנו רואים שסין דווקא איפשהו באמצע. אז פה אנחנו רואים בעצם את הנקודות החמות של הברחה. מזרח אירופה היא מקום בולגריה, מולדובה, מקומות מאוד מועדים, יש שם מערכת רגולטורית יחסית חלשה. לעתים, כפי שאתם יודעים, יש שם קשרי הון שלטון שמאפשרים בעצם את הפעולה או את ההפעלה של אותם מפעלים פיראטיים. במזרח דווקא תאילנד בולטת יותר מסין כארץ מקור. כאן רוב התפיסות, יש כאן פירוט של התפיסות. כפי שאתם רואים, יותר משליש מהתפיסות זה החבר'ה של היסם, של המכס. באמת עושים פה עבודת קודש ותופסים את רוב הסטרואידים האנבוליים שמגיעים פה לארץ. חלק מהתפיסות זה בתים פרטיים, כמו שאמרנו, הפעילות שלנו היא המשטרה, שם מתגלות כל המעבדות הפיראטיות האלה שרוני דיבר עליהן. יש לנו תפיסות של נושאים שבעצם נוחתים בנתב"ג ומבריחים ממש בתוך תיקים חלק מסחורה, לעתים נתפסים, לעתים לא. למשל, אני זוכר מקרה, החבר'ה של המכס ידעו, אולי אזרחית מולדובה שהבריחה בתיק שלה הרבה מאוד סמים, הרבה מאוד סטרואידים אנבוליים. נתונים קצת מעניינים, אנחנו ככה נפלח את זה בצורה טיפה יותר אקדמית, סטטיסטית, כן? קודם כל, רוני דיבר כאן על בעצם סטרואידים אנבוליים, שזה באמת רוב התפיסות, ועל חומרים נלווים. באופן כללי, אתם רואים שזה כמעט אחד לחמש, כן? רוב התפיסות הם סטרואידים אנבוליים, אבל מבחינת הכמויות שאנחנו תופסים, כמעט די דומות. זאת אומרת, הרימידקס, כל התרופות שמיועדות לטיפול בתופעות הלוואי של שימוש בסטרואידים אנבוליים, בעצם הכמויות הן דומות לכמויות שאנחנו תופסים של סטרואידים.
ויש פה מסר שני חשוב, כן? בעקבות האיכות הרעה מאוד של החומרים, בעצם השוק, המשתמשים, הולכים לכיוון של שימוש, של רכישה של חומרים חוקיים. וכאן בא כל העניין הזה של קנוניות בין רופאים לרוקחים, למשתמשים, לבאדי בילדרים, רכישה של תכשירים מוכרים. כמובן שהדבר הזה הוא נורא נורא יקר, הוא דורש המון המון כסף, ואולי זה מסביר למה חלק גדול מאוד מאותם משתמשים, בעצם גם סוחרים, כן? צריך איכשהו לממן את, את העניין הזה. אוקיי. רק שקופית אחרונה, אני רוצה להראות לכם שיש אפשרות לעשות חוק, שהוא יהיה חוק יעיל בנושא הזה, החוק הגרמני, שמטפל בכל העניין של היצור, הפצה וסחר, מרשמים פיקטיביים עם עונשים אמיתיים. ואני חושב שזה מודל של חוק שאפשר לאמץ פה בארץ, חוק יהודי לסטרואידים אנבוליים, שייתן מתחם ענישה הגיוני, ולא רק 3 שנים. תודה.